מה קורה חברים? כאן עידן עידן גיים, ברוכים לעוד סרטון, והיום אנחנו בתוך המשחק יום האשפה. אני נמצא בעצם בעולם שבו אני תקוע בלולאת זמן. אני כל הזמן ביום האשפה שבו צריך לפנות את האשפה החוצה, ואני צריך לנסות לצאת מלולאת הזמן הזאת. אני תקוע באותו יום כל הזמן. אם אני מגיע לסוף היום, כלומר לשעה 12 בלילה, אז משחק עוצר ומחזיר אותי בדיוק לאותה נקודה שבה התחלתי. זה לא משחק קל, לא ראיתי בכלל תשובות של זה באינטרנט, לא ראיתי אף יוטיובר שצריך לסיים את זה, אבל אנחנו ננסה, כנראה לא נצליח, אבל ננסה הרבה שטויות. אז בואו נתחיל ונראה מה המשחק הזה בכלל. והנה אנחנו מתעוררים. השעה עכשיו היא 7:30 בבוקר, כמו שאתם רואים למעלה. ואוקיי, אני רואה שאני בן אדם. מה קורה פה? אני אקח את השעון. וואו! אוקיי, זה שם קצת פיצי. או, יש פה פסנתר. אוו! אוקיי, אני... וואו, אוקיי. אני כישרוני היום, יש פה שעון, יש פה טלפון. אפשר לענות? אוי, מה קורה פה? בואו! שברתי את החלון, אני לא מאמין. אוי, הטלפון! אומייגד, אהבתי את הטלפון שלי החוצה, אני מקווה שלא יעשו לי שום דבר. אומייגד, מה זה? לייט. או! וואו, מגניב. אוקיי, מה? כפתורים, בוא נראה, כפתורים. קיו שלי עושה... אופן, גנגנם סטייל! אוקיי, יש לי את הכפתור הזה. וואו! מה זה? למה כל E.T.P. זה מעט את הזמן, what the fucking day. כתוב בצד, V slow motion. Oh my god, אוקיי, אז זה עוצר את הזמן בעצם. וואו, אם אני לוחץ V זה עוצר לי את הזמן. מה בעצם המטרה במשחק הזה? אני לא מבין. איך אני יוצא מלולת הזמן המסריחה הזאת? אני צריך לצאת, אוי, מה זה? למה יש פה נשקים? what the fuck? יש פה אקדח שוטגן, אוזי, קטנה, גרזן ובי... מחבט, למה יש לי קטנה? וואי! יא! מה, אני מולך תוך אנושי עם הדבר הזה? שלום, קאבו... בלה, גם לך, הצלו! איך אני לוקח משהו אחר? אוי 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 אוי! אוסי! אוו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 ו
תראו אותם, תראו אותו. אוו, יאה, בייבי. אוו מיי גאד, פשוט הצלחתי אותם לגמרי. מי זה? זה שוטר או שזה בן אדם? בואו נעשה אחד בסלומו, בואו נעשה אחד בסלומו. אוי, שתפסתי. אוו, יאה. המוח שלו פשוט התפצלח לשתיים בסלומו, של מה דפק. בואו נראה. הלפ! מה הלפ? מה, מי? מי, מי? מה קרה? אני? הוא מפחד ממני, הבנתי. Several bad puns later. אני חושב לי כזה אידיוט. מה יש פה? אוי, כסף! וואו, כסף! וואו, איזה כיף. אני רואה, יש לי לוט, יש לי לוט. כמו בפאבג'י, יש לי לוט. הלפ! מה קרה? ממי אתם מפחדים? אוי, אוי. Order here. אוי, דונאט! אוי, שיט. מה... וואו! אני יכול כמה דונאט שאני רוצה? אני לא מאמין! It's raining דונאט! בורן בלבל! זה לא זה. וואו, תראו איזה מגניב! What the fucking damn! תראו כמה דונאטס! רגע, אני יכול לאכול אותם או משהו? איך אני מרים את זה? דונאטמן, דונאטמן, take some donuts, man. holy shit! תחזיר לי את האוזים, מה נראה לך שאני אידיוט? טוב, אתה לא מביא לי שום דונאטס, הכל דונאטס. אוי! זה עלה לי כסף? אוי, זה עלה לי כסף! תראו כמה כסף זה מזה! יפה, אתה לא אמרת לי שזה עולה כסף! אתה לא... אתה מחזיר לי עכשיו את כל הכסף שבזבזתי. אתה מחזיר לי עכשיו את כל הכסף שבזבזתי לדונלד המסריחים שלך. תראו גם כתל חוצפן הזה! נותן לי לבזבז אותו, תראו כמה כסף בזבזתי פה, כל דונלד כזה זה דולר, אתם יודעים כמה קניתי? איזה אידיוט, למה הוא לא אמר לי? במקום להגיד יכל להגיד לי כמה כסף זה עולה במקום בלבל את המוח. טוב, אני הולך להחזיר את ההשקעה שלי בכסף. הנה, תראו אותו. נעשה לו פליק המורה! פיו! אוי, מה? מה? בונה! אני לא מאמין, בונה. אוקיי, תביא את הכסף, תביא את הכסף, יא מניאק. בוא נעשה את זה בסלו מושן, בוא נעשה את זה בסלו מושן. סלו מושן. יאה! אומי גאד! וואו! וואו! ופו, פו, פו, פו! אומי גאד, בוא נראה את זה לא בסלו מושן. אוקיי, זה פחות מגניב. אין לי מושג מה המטרה של המשחק הזה. אני חייב להגיד, אני הבנתי שצריך למצוא דרך החוצה, אבל אני גם הבנתי שזה בלתי אפשרי, כי כל כך הרבה ניסו ולא הצליחו. אז אנחנו ננסה להיות היוצאי דופן שבהם. שלום! מה אתה בורח? בלה בלה בלה
בלה בלה בלה בלה בלה why do you blah blah from me don't blah blah from me blah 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 אני אוריד את הנשק, אני אוריד את הנשק. הנה הנה, אני פרנדלי, אני פרנדלי. בוא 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 בוא, טוב, הוא מעצבן אותי. הוא לא אומר שום דבר נחוץ. תגיד לי איך לצאת מכאן שאני אוהב אותך. איך אני יוצא מלולת הזמן הזאת? איך אני יוצא... הוא לא עוזר לי. אין, אי אפשר, אי אפשר, הם לא עוזרים במקום הזה, והם מצפים שאני אתן להם לחיות, כאילו מה, הם חושבים שאני טרללללה? שומע לי, פינג! אוי! הלו! קומה... 8 פליז, קומה 8 פליז, פלור 8 פליז. וואו! זה היה מהר! זה פשוט השתגר לשמונה, what the fucking damn. You don't forget, you're here forever. יא בן! You're here forever, you fucking bitch, אוקיי? סמק, תקעו אותי פה לנצח נצחים. חבר'ה, השעה כבר 7:30, אני בקרוב אצטרך להתחיל מההתחלה, אני לא יודע מה... מה, what do I need to do? אתם יודעים מה, אני אעשה פליק, אמורה. אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? הנה הגופה. תראו את האפס הזה. איך אמורים לצאת מהמקום המחורטט הזה? אה, יש שם כדורסל, באמא שלי. אוי, יש שם בן אדם. בוא נסה לעשות לו 360 נוסקופ. סלובו של 360 נוסקופ, חבר! איפה הוא? הנה הוא. לא, אני לא מצליח, אני לא מצליח! פאק, אני לא יודע אם פגעתי בו, ואני מת. אומייגאד, חזרנו בדיוק לאותה נקודת התחלה, בדיוק לאותו יום. אומייגאדנס, אומייגאד. חבר'ה, לא להרוג אנשים, זה הלקח. Don't kill people, be friendly, just be friendly. בוא ניקח קטנה? לא, בוא ניקח... בוא ניקח את השוטגן, זה נראה לי מגניב. בוא ניקח את השוטגן, הנה, שוטגן. שוטגן, אוי! מכונית! What the fuck? איך אני נוהג? מה? E to enter. אומייגאד, יש לי אוטו. יש לי רכב, ואני אחד המגניבים. זוזו! זוזו! איך מה בלה בלה בלה? אתה אמרת לי הרגע בלה בלה. מה? אני אפילו לא דרסתי אותו! הוא פשוט נסע לכיווני, אני אפילו לא... אוקיי, אותו דרסתי. אוקיי, אותו. אוקיי, גם אותו. אוקיי, גם אותו דרסתי. אוקיי, אבל את הראשון לא דרסתי. הראשון פשוט בא ונתקע בי. זה לא הוגן. אני יכול לעבור פה? אני לא יכול לעבור פה? אז מה הלוז? Welcome to... פינטוויק פופטן. בואנה, באימא שלי, איך יוצאים מפה? איך יוצאים ממקום מסריחו לי הזה? בואו ניקח את האוטו. רוורס, רוורס, טסט ראשון. אוו! אופס! סורי, מיסטר אופיסר! אוי, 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 אוי! אוי, אוי, אוי! למה אני דורס את כל השוטרים? מה אתה פאק? זה בטעות, נשמע. אתה בוא, בוא, בוא. אוי, אוי, סליחה, סליחה, סליחה! לא התכוונתי. בואו נלך פה שמאלה, ימינה, אני כבר לא יודע כיוונים. אני מוריד את כל העצים. אולי בעצים מסתתר המפתח ליציאה. באמת שאני לא מבין איך יוצאים מהמשחק, איך כאילו מסיימים את המשחק הזה, משחק ממש בלתי אפשרי. כאילו הקטע פה זה שאפשר לצאת, אבל אף אחד לא יודע איך, באמת אף אחד לא יודע איך. וואו וואו וואו, don't do flips for me now. היי מן, we wanna play basketball! טה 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 לה לה הרסתי קצת. או! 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 איך לוקחים את זה? איך לוקחים את זה? איך לוקחים את זה? או! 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 דנק! דנק! מן! דנק! ביץ'! או! או! שיט! לקדר! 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 אוי! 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 והופ! שיט. טוב, זה קשה לי מדי זו. תקשיבו, אני חייב להבין מה עושים פה. אני לא... מה, להיכנס בית בית ולנסות לראות איך לצאת מפה? אני באמת לא... אוטו מה בלה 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 הזה? בלה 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 I will fucking blah blah you, אוקיי? I will blah blah you, go away. בוא נעבור רגע חדר חדר, נראה אולי זה בית הקסמים. כאילו אמור להיות משהו סודי שאף אחד לא יודע עליו. ובאמת, אני לא ראיתי יוטיוברים שסיימו את המשחק הזה. באמת לא ראיתי. ואני ממש לא יודע איך לסיים אותו. בוא נעלה פה אולי. אוי, זה וילה, אוללה. איזה וילה, look at this, look at that. Can I watch some television? Television, can you work please? No? אוקיי. בואי נה. בואי נה. אוי! שברתי את התיבת דואר. אופס. אופס. זה יעלה לך קצת כסף לתקן. בוא נראה בכל הפחים, נראה אולי יצא מזה משהו. רגע, אני רוצה להחליף לאוזי. אוזי יותר מגניב. איפה? הנה אוזי. בוא נראה. טוב, בוא נלך לשדוד קצת דברים, אוקיי? בוא נלך לשדוד קצת דברים. יש לנו אינפיניט אמו קורפ. אין פה כלום. What the fuck? אוקיי, גאנשופ, גאנשופ. מה יש פה? וואו, איזה מבחר של דברים, אני לא מאמין. אדוני, יש לך מגוון רחב של רובים, thank you for your service. תהיו, תביא את הכסף, גם כן, גן שופ עלק, עובדים עליך בעיניי, רואים לך, come, we have all the guns in the universe, גן שופ, big big sign, שלט גדול זוהר, אתה נכנס. מה עוד יש פה מעניין? מה עוד יש פה מעניין? הופה, הנה הבנק, הלו, הלו, מיסטר בנק, הלו, הלו. תיכנס פנימה, בוא אני צריך כסף, אין לי כסף, יש רק 140. מי הטף? הרגתי אותו? וואט דה פאקינג! שונא את אלה שנשארים בחיים אחרי שאני... תביא את הכסף הזה, יא בנאב! תביא, תראו כמה כסף, יש פה סטאש, יש פה סטאש. מה זה, למה יש פה מוזיקה אלקטרונית? תביא את הכסף. וואי, איזה טחון אני באימא שלי, תראו כמה כסף יש לי. וואי, כל שק הזה זה מלא כסף. אפשר לצאת מפה? לא.
תן לצאת, תודה רבה. וואו, פשוט שברתי את הדלת, זה מגניב. הופה, יש פה בר. אוי פאק חבר'ה, שעה 11! אומייגאד חבר'ה, זהו, נגמר לנו הזמן. אני חושב שאני אקח איזה שתייה, איזה דרינק לסיום הסרטון. ביר מי סם ביר, מן! פוט מי סם שנאפס, אפל שנאפס. קאמן, גיב מי שם שנאפס, מן, I have 15 seconds! אומייגאד, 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 גיב מי סם פאקינג ביר! חבר'ה, עוד 8 שניות ונגמר המשחק. אומייגאד. אומייגאד, פיצלחתי לו את המוח. חבר'ה, עוד 5 שניות נגמר לי הזמן, בוא ניקח עוד קצת כסף ככה לסיום. לא, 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 לא! אוי, ולולת הזמן הביאה אותנו בדיוק לנקודת ההתחלה, 7:30 בבוקר, בלי כסף, פאק יו. איזה משחק קשה. אוי, חבר'ה, זה משחק ממש קשה. זה היה garbage day, משחק באמת, באמת בלתי אפשרי. לא ראיתי אנשים שסיימו את זה בכלל. אם אתם רוצים שאני באמת אשב על זה איזה שעתיים ואנסה ממש לפצלח איך לסיים את המשחק, בוא נגיע ל-10,000 לייקים ול-150,000 צפיות. אם נצליח לעשות את זה, אני יודע שזה קשה, אבל אם נצליח, אני אנסה לעשות משהו שכמעט אף יוטיובר לא הצליח, לסיים את המשחק. אני אשב על זה שעות על גבי שעות. ובקיצור, זה היה המשחק להיום, garbage day. אני מאוד נהניתי לפצלח פה לאנשים את הראש ובעצם לחסל את כל העיירה ולהישאר האחרון ואז לחזור לאותה נקודה בדיוק בהתחלה. זה היה משחק מאוד כיפי, אני מאוד מקווה שנהניתם, עד שכל לתת בלייק להירשם אם אתם חדשים וכמובן להדליק את הפעמון. ועד לפעם הבאה, אני הייתי עידן אינדה גיים, אתם הייתם הסאבים המדהימים שלי ונתראה בסרטון או בלייב הבא. אז יאללה ביי.